ואז הם, וירמי בא לרעיון, שימי התראיין, אחרי זה ירמי בא לרעיון, ואז זה לא נראה ככה, אתם תכף תראו, ממש לא בכוונה העליב את שימי, והייתה שם רובי פורת שובל שלא ממש הייתה עצובה מהאירוע, והיא לכך תמכה בו בהתלהבות. בוא נראה את הסכסוך ההוא. תגיד, מה אתה חושב על שימי תבורי? האמת, לא מכיר אותו כל כך. על המוזיקה? זה מה שאני לא מכיר כל כך. אתה לא מכיר, אבל שירים, אין בן אדם בארץ שלא מכיר בכלל שירים של שירים. אני מכיר שירים, אבל לא יודע ששימי תבורי. אתה מכיר אותו רק מהסרטים, באיזה סרט, לא הייתה? אתה רואה? לא מכיר אותו בכלל. כאילו, אתה לא מכיר אותו לעומק. עד הסוף. עד הסוף אתה לא מכיר אותו. לא מתבייש בזה גם. שימי, מה אתה חושב על שירים של ירמי קפלן? שמעת היום שניים. אתה יודע שאתה לא מכיר. אני לא מכיר אותו, אבל השיר נחמד. אתה רואה? נחמד בשואו ביזנס, נכון רובי? רובי, נכון נחמד בשואו ביזנס לא נחשב למחמד? זה סטייל, סטייל משלו. תשמע, הוא יחזיר לו, זה היה נורא בעיניי מה שהוא אמר, יותר מאשר הנחמד. כן? כן. בעריכה תורד את זה. לא, לא, דברים נוראים הם... נחמד זכרה. נחמד זכרה. אין מה לעשות. אז מגיע לך מה שאמרת לו. מה, מה אמרתי לו? אמרתי לו שאני לא מכיר. אתה התחלת בלהעליב, אני אומרת. כי להגיד לו מה שאתה לא... אני חושב שזה להעליב שאני אומר את האמת שאני לא מכיר. כן, אתה חי במדינה הזו. אז אני חובה עליי להכיר את שאני... ואם אתה לא מכיר אותו, אתה יכול להגיד, אני אוהב, לא אוהב, ועל אדם... נכון, תמשיך. ותראו, תראו, אנחנו לא יכולים הרי להשאיר סכסוך כזה באוויר, מפני שאנחנו משתדלים להיות אנשים טובים, אני חושב שזה מטרה בחיים. אז אני רוצה להציג בפניכם, אחרי ההשלמה, את הצמד החדש. ירמי קפלן ושימי תבורי ביחד. קבלו אותה! אתמול בערב היית שונה
ראשונה. באמצע. נכון הוא מתוק? נכון הילד מתוק? כמו הבן שלי. כמו הבן שלי. ונכון שזה שירים נורא יפים? כי אני יודע שאתה הלכת אחרי התוכנית אז וקנית דיסקים. לא רק השירים, קניתי דיסקים, שמעתי שירים, אבל יותר מהשירים, הבן אדם זמר פיצוץ. נכון. הייתי איתו אתמול באולפן שלו, השמיע לי דברים. כן. חלקם שאף אחד לא שמע כבר חוץ ממתם. ועכשיו יש דברים שרק אני מכיר. אוקיי. ואתה יודע, על בעלה להגיע לרמת הביצוע בשירה שלו. תודה רבה. את החב מחמאה ישר חזרה. לא, לא. נכון, התספורת שלו, אין דבר כזה. אני אמרתי לו, אתה זוכר שאמרת לך, אתמול תסתפר. כן, אמר שאז אני גבר, אבל אני רוצה להישאר הבן שלו. ילדים, אני שמח שאתם בשולם, ואני שמח שאתם פה. אף פעם לא רבנו. לא, היה כמעט, היה כמעט. לדעתי זה רק אתה ורובי, שנורא חיפש לי בסכסוך. אנחנו לא ככה. אני חייב להודות שהיה תוכנית מאוד משעממת עד אז, ובשנייה שאתם התחלתם זה היה הרבה יותר מקסים. אני מודה לכם שאתם פה, וכיף לראות אתכם ביחד. אירמי ושימי! שבוע חוצה, לא קרה.